ברחוב, פחי רק רק, גרים שני חתולים ומקק, שכל שאלה וכל עניין הופכים אצלם לבלגן. פילו וסופי יוצאים לגלות, לשאול שאלות. וסופי לטייל, לטייל גם בשמש, גם בצל. אם אתה חתול או ג'וצל, אז בלי שום פיקפוק אל תדאג בסוף הדרך, כי מחר יש התחלה. איך זה אתה ג'וק נפלא. איזה כיף היה. זה הטיול הכי כיפי שעשינו מאז הטיול האחרון. והכי כיף היה להיות יחד, נכון? כן, כן. אני מודה שבהתחלה לא רציתי לקום מהקורסה. אבל אחרי שהגענו לנחל עם הדגים... יאו! וואו, ידעתי שהטיול הוא רעיון טוב. כן. עליתי 10 קילוגרם בארוחה הזאת. היה כזה יאבי! כן. ואתם יודעים מה הכי בא לי לעשות עכשיו? אל תגיד לי, לעבור על התמונות מהטיול יחד. לא, לא. לצפות ביחד בסרט שצילמנו בטיול? לא, לא. לא, גם לא. מה שהכי בא לי, שממש חיכיתי לעשות, ואני לא יכול לחשוב על שום דבר חוץ מזה, כן? זה להיות קצת עם עצמי. להיות עם עצמך? כן, רק אני ועצמי לבן. ביי. אבל מה כיף בלהיות לבד? היי! אוקיי, בסדר. אני בא. אני לא מבינה למה פילו רוצה להיות לבד. אולי משהו. נמאס לו להיות איתנו? אבל היה כל כך כיף ביחד בטיול. אולי אולי. מה, אולי עשיתי משהו שיחיס אותו? אבל מה? אולי. אתה חושב שאולי זה קשור לזה שקראתי לו את התיק? כי ביקשתי סליחה וזה גם היה בטעות. אתה צודק! אני אתקן עוד התיק ואז הוא יפסיק לכעוס. לא תודה, אין לי זמן לצפות עכשיו בסרט מהטיול, כי אני צריכה לגרום לפילו להפסיק לכעוס. פילו? אני... תיקנתי לך את התיק. תראה, כמו חדש. תודה, נחמד מצידך. אפילו לא זכרתי שהוא נקרא. בשמחה. מה? רגע. לא זכרת שהוא נקרא? אז למה אתה כועס? כועס? אני לא כועס. אתה לא כועס? מעולה. מעולה. אז... כן, מעולה. אז מה עכשיו? אז אני אשמח להמשיך להיות לבד עכשיו, אם לא אכפת לך. בסדר. אני אלך לשם. כן. אני לא מבינה את זה. הוא בכלל לא כועס. מושי. לא יודעת. כי יושב עם עצמו. וואו, מושי, מנגל. אבל למה שמישהו פשוט ירצה להיות לבד? ועוד אחרי שהיה כל כך כיף ביחד. לא, אני לא יכולה לראות את הסרטון עכשיו. אני חייבת להבין מה פילו עושה שם לבד. סופי? אני לא סופי. אני מנורה. את מנורה שנראית בדיוק כמו סופי. אתה סתם מתבלבל, כי שתינו מפיצות אור וחום. סופי,
אני יודע שזאת את. אוף. אוף. אני מוכרחה שתסביר לי מה עשיתי שגורם לך לרצות להיות לבד. מה? לא עשית כלום. אז למה אתה רוצה להיות לבד? כי לפעמים כיף להיות לבד, אני אוהב ששקט לי. אפשר להיות בשקט ביחד. נכון, אבל זה שקט אחר. וחוץ מזה, כשאני לבד אני יכול לעשות דברים שאני אוהב, כמו רעשים. רעשים עם הקשית, בלי להפריע לאף אחד. אז אתה סתם נהנה להיות לבד? זה לא סתם, זה כיף ממש. כמו שאת אוהבת להיות לבד במעבדה ולעשות ניסויים בשקט שלך. אז למה אמרת קודם? אני אעזור לך להיות לבד. אל תדאג, פילו, אתה הולך להיות הכי לבד בעולם. כן. עוד רגע תהיה כל כך לבד שתחשוב שאין אף אחד אחר בעולם כולו. סופי. סופי, את בטוחה שצריך את כל זה? סמוך עליי. סופי? מעוניין לדבר איתו, מוזמן לבוא סופי. אליי, ואני אעביר לו את הדברים אחר כך. סופי. סופי. מעכשיו, אין לדבר עם פילו. סופי. אין להתקרב לפילו, ואפילו לחשוב על פילו. אסור. סופי. מה? אוי, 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 אוי. סליחה. שכחתי שאני עם המגפון. סופי. אני לא מצליח להרגיש לבד. ברור שלא. עם כל האנשים שעוברים פה, אין סיכוי שתרגיש כאן לבד. לא, סופי. אני לא צריך את כל זה. תחזור פנימה. אני דואגת לזה. אבל את כל הזמן צועקת, וזה סביבי. תנסה גם להיכנס מתחת לשמיכה. אולי אפילו תעצום עיניים. בבקשה, די. אני רק רוצה להיות לבד. זה הכל. אבל... כאן רק חתולה, עם שאלה בהחלט לפחות לא קלה. מה נכון? מה צודק? מה טוב ומה רע? או, סוקולוב 9, מיהו לעזרה? סוקולוב 9, אם פילו רוצה להיות לבד, זה אומר שהוא רוצה להיות לבד? או שהוא לא רוצה להיות איתי? או שזה אותו הדבר? סוקולוב 9? סוקולוב 9? סוקולוב 9, אתה שם? גם אתה רוצה להיות לבד? אוף, מה קורה לכולם היום? סופי! היי, חזרת! מה, אתה שמח שחזרתי? ברור שאני שמח. אבל לא רצית להיות לבד. כן, הייתי לבד כשלא היית פה. באמת? כן. מה, באמת הרגשת לבד בסוף? כן, כן, כן. אבל אני חושב שזה כבר הספיק לי. רגע, איך יודעים שהיית מספיק זמן לבד? אני יודע שהספיק לי כשאני מתגעגע להיות ביחד שוב. ולפעמים אני אפילו רוצה להיות לבד, רק כדי להתגעגע אליכם קצת יותר. יופי! אז מה בא לך לעשות ביחד? מה שהכי בא לי, שממש ממש חיכיתי לעשות, ואני לא יכול לחשוב על שום דבר חוץ מזה, זה לראות איתכם את הסרט מהטיול. יש, אני אשמח! ממש חיכיתי לזה. אוי! אוי!
מה זה? סימנת לנו את הפרווה. לא שמנו לב אליך. הרגשת לבד? אבל אני הייתי פה איתך כל היום. לא שמתי לב אליך. אוי, סליחה, איכסה. אולי אפשר להרגיש לבד גם כשנמצאים בחברת אחרים. אני מצטערת שלא שמתי לב. אתה רוצה לבוא לצפות איתנו בסרטון מהטיול? ברור שביחד. אבל איכסה, המסך כבד, אולי אני אעזור לך. רוצה לבד? איכסה?